הוא שאמר, הגעתי לאחדות, עכשיו זה משעמם לי. אז מישהו אחר אמר, ואם הגעת לאחדות, מה מפריע לך שמשעמם לך? כן? אבל אני מאחל לכולם שכשמעניין להם, יענה להם כמו שמשעמם לי. זאת אומרת, הלוואי שמישהו יענה לו כמו שמעניין לי. כאילו, מה זה מעניין? הרי הדבר היחיד שיש לי, שאין לאף אחד אחר בעולם, אופן, לא שאני מכיר את כולם, אבל בקונספט, בחשיבה, הדבר היחיד זה ההתחדשות. כי כל הצדיקים עלו ונעצרו. כל השיטות הרוחניות יכולות להביא אותך למשהו ושם אתה נתקע. זהו, אין לך אפשרות איפה להתקדם, איפה תתקדם, איפה להתקדם. אבל יש פה שכל שהביא את הבן אדם התחדשות אינסופית. שאתה כל רגע תחווה מציאות חדשה. כל רגע. בלי סמים, בלי אלכוהול, בלי שום דבר. כי סמים ואלכוהול זה סתם, זה לא רציני. כל רגע מציאות חדשה. כאלוהים עוד. אתה כל רגע חווה שאתה בורא את העולם. ועוד מלא חוויות נוספות. מעניין. במלא צורות, באין סוף צורות. לקח משהו טוב. עכשיו זה, אין לשום שיטה בעולם להציע. את ההתחדשות, את הריגוש המתמיד, אף אחד לא יכול להציע לך. לא משנה מה תעשה, זה ימצא את עצמו. לא משנה איך צורף את הגלגל, בסוף זה ימצא את עצמו. אז איך ספר זה, כן? לא, ההבנה, אם אתה תקרא ותבין, אתה בסוף תסתכל על המציאות בצורה כזאת, שכל דבר ידבר אליך. תראה, אתה עכשיו בחוויה נמצא בתוך בית קברות. אתה הולך, אתה אומר, תראה, הכל פה מת. מה יש פה בעולם הזה? כלום. כאילו, מה מעניין פה? בתכלס, מה מעניין פה? מה? אתה אומר, בוא נראה משהו בטלוויזיה, אבל מה מעניין? מה יש שם? מה זה מעניין בכלל? זה הזגר הזה אמר ככה, מה זה מעניין? אתה הולך למות עוד כמה שנים. מה אכפת לך מה קורה עכשיו בסין? מה זה עניינך? עוד מה תוספים אותך?